שלום רב, שמי ניר הרן, אני מייסד ומנכ"ל Access Layers בישראל. ברצוני לספר לכם במעט על פורט נוקס, שהוא מוצר הדגל שלנו לבקרת גישה לרשתות תקשורת. פורט נוקס הוא מוצר שבעצם תוקף את בעיית הגישה לרשת בהיבט מאוד מיוחד. הוא מסתכל על אותה מבואת תקשורת, אותו חור שחור שבקיר שנמצא אצל כל אחד מאיתנו, ושואל את עצמו האם הוא יודע מי יתחבר או מי מכיר את האיש שבקיר, כמו שאני נוהג לומר. נכון לשנת 2010 אנחנו יכולים להוציא דוחות רבים ומגוונים על כמעט כל אירוע אבטחה שהיה לנו ברשת, כמו כמה פעמים ניסו להתחבר בלילה דרך ה-firewall וכמה פעמים טעו בסיסמה לאחר ארוחת הצהריים. אבל השאלה הבסיסית ביותר, מי שם ידו על מבואת תקשורת וחיבר ציוד זר, נורא קשה לשים את היד או לתת עליה את הדעת. פורט נוקס הוא מוצר סופטוור טהור שמתרכז בבעיה המהותית ביותר, והיא האם רכיבים שמתחברים לרשת הארגונית הם אכן רכיבים שלך או שלך. כי אם הרכיבים הם רכיבים זרים, כל שאר השאלות כמו מה מצב רמת האבטחה שלו, האם הוא תקין בהיבט מערכת ההפעלה, הן שאלות משניות ולא בהכרח רלוונטיות. תחשבו על המשוואה הבאה, device זר שמנסה לקשור עצמו לרשת שלכם, מזוהה כ-device זר ופשוט מנותק או מועבר לרשת אורחים, כך שאינו יכול לפגוע ברשת שלכם. נכון להיום, Access Layers מספקת מענה למעל 250,000 פורטים בישראל, רובם ככולם באמצעות בזק בינלאומי שהם השותף המוביל שלנו, ונוכחנו לדעת שארגונים אכן קיבלו את המסר שלנו שמדבר על הגנה מלמעלה באמצעים של firewall'ים, IPS'ים, מערכי DLP, ומלמטה באמצעות פורט נוקס. כאשר אתה יודע שגם שכבת הפרימטר סגורה וגם שכבת בקרת הגישה מנוטרת, הרבה יותר קל לטפל ולשלוט באיומים שבפנים. תודה.